7, 8, 9, 10, 1. לא מאמין לך. בבקשה. חדש, חדש, חדש. חדש שלא התערבנו. חדש. אני מוכן, עכשיו בוא נתערב. על מה? מה שאתה רוצה. על מה מתערבים? תן לי משהו מעניין. טייק ראשון. יש המון הומור שחור, זה חלק מהתהליך שיקום שלי, אם זה הנפשי ואם זה משפיע על הפיזית, וגם טיפה נותן גם לאחר שרואה את האופטימיות בהומור, בהומור השחור. זה גם מקליל באיזשהו מקום את הסיטואציה, גם בשבילי, גם בסיטואציה שאני מפגש עם אנשים, וגם בשביל הפצועים החדשים. אז רואים את הצחוק למרות הכל. שלב ביטון הפך כבר מזמן כוכב רשת. מאמי, אני הולך לבריכה, שים קרים הגנה ותבוא טוב. כל סרטון מגיע כ-400,000, יש לי סרטון לפני כמה חודשים, 1,600,000, 1,700,000, כן. ההומור בשבילו הוא עוד דרך התמודדות עם החיים החדשים שקיבל. אני הייתי לוחם בחטיבת הנחל, הייתי צלף, אחר כך הייתי במפלג. בשומר החומות, לפני קצת יותר משלוש שנים, ביום השלישי למבצע, קיבלנו איזו משימה להגיע לנתיב העשרה, וחמאס, מבית חנון, ירד טיל קורנט, פגע ישירות בדוד. הוגדר הפצוע הקשה ביותר במבצע שומר חומות, בניגוד לכל מה שחשבו הרופאים, לא רק שהוא עומד על רגליו, הוא פשוט עושה את הלא יאמן. מה ההבדלים בין קטוע מעל הברך לקטוע מתחת לברך? קטוע מתחת לברך, יכול להוזיז את הברך איך שבא לי. עכשיו הוא כבר מנטור, מרצה, ובעזרת הסרטונים ברשת, מגיע לכל אחד, בעיקר לפצועים החדשים מאז 7 באוקטובר. ובשביל הסירי שקרה כל הסיפור, לא אכלתי לחזור למילואים. אם הייתי יכול, כנראה שהייתי הראשון שם. אז אמרתי אולי שתפקיד אחר. אתם מכירים את זה שהיינו קטנים והיינו הולכים לרופא, יוצאים מהרופא וזה, אם היינו ילדים טובים, אז היינו מקבלים מדבקה. אז הייתי עכשיו אצל המכון של הפרוטזות, ולא יודע, כנראה שהייתי ילד טוב, כי קיבלתי מדבקה. מדבקה של הפרוטזות. קיבלתי כף רגל. יש לי חבר. שהכרתי בשיקום שאני טיפצו, הוא לא נפסה עם מלחמה משהו, ואין לו שתי רגליים. ואז הוא אמר איזשהו משהו כזה, אתה מכיר שמישהו זורק משפט שמבאס את האווירה? אתה לא שומע, יובל? קח את הרגליים שלך ולך מפה. אז כולם פתאום משתחררים. אז פתאום הוא יושב על הכיסא, והיינו בבריכה. ואז הוא אומר, יאללה חבר'ה, צריך ללכת, תביא לי את הקפקפים שלי רק. אתה מבין? אני קיבלתי צוואה מהחבר הכי טוב שלי שנהרג באירוע, מעומר טביב. צוואה שלו הייתה, אם לא נצחק, נשתגע. וזה משהו שחזר לי בראש כל השיקום. אמרתי, אני צריך לצחוק. בואו נקפיץ כדור עם כאן 11. אם אתה מצליח יותר מ-20, הולכים לבקר פצועים בשיקום. הולכים. יאללה. 1, 2, 3, 4, 5, 20, 21, יש! וואי, אני אביך. חיפשתי, כשנפצעתי מי שמקפיץ ולא מצאתי. ברגל עם פרוטז. כן. אז אחרי שעמד באתגר והעלה את הסרטון לרשת, הגענו לשיקום, לפגוש את דור העתיד של כוכבי הרשת, קטועי הרגליים. יא גבר. אח שלי, איזה יופי שאתה הולך. תראה. ציפיתי, ראיתי את הכיסא, חיפשתי אותך, אמרנו, אתה הולך, עשתה לנו בית ספר. כן, כן. איזה יופי. איך הולך? וואלה, טוב. התחלת ללכת, אה? כן. אני עוד 3 שבועות משתחרר. כבר 10 חודשים שעמית נמצא כאן בשיקום בבית החולים שיבא בתל השומר, אחרי הפציעה הקשה ממיתן שעלה הכוח שבו היה בפאתי ג'באליה. ושער נופל לי על הרגל, אני לא מבין, הכל מלא דם, מלא צרחות. אני צועק, אני כאילו בטוח כזה שאני הולך למות, הכל אפור כזה, אתה לא מבין כל כך מה קורה. ואז מישהו מגיע ושם עליי חטיים. ואני כזה שואל אותו, יש לי רגליים, אין לי רגליים, אני די בטוח שאין לי את שתי הרגליים. לא יודע, חשבתי כזה שאני הולך למות, שאני כבר עולה לגן עדן, ראיתי את עצמי מלמעלה, ואז מכניסים אותי לתוך הנגמש, ובנגמש הם מסתבר שאני מדבר, הם מביאים לי מורפיום ואני מדבר חופשי, כאילו אני צלול, אני אומר להם שאני אכתוב עליהם בספר שלי, אני אומר להם שאני ביישן עם בנות. אני צוחק איתם אפילו קצת, מנסה, נראה לי גם שם אפילו, אולי משם זה התחיל, לנסות להכניס קצת הומור. כי גם ככה המצב קשה. כמו שלב, גם עמית, החל לשתף והבין שהצחוק מרפא. ישבנו בבית, שאני חושב, הוא באיזה עגלת קפה, ועלה לנו רעיון, יש כזה את הקטע שמישהו מתקשר, אתה קטוע. היי, יונתן, מה קורה? לא, עמית, מה העניינים? בסדר גמור, אני רציתי להגיד לך ש... מה, עמית, לא שומעים, אתה קטוע.
מחכה להיות כוכב מוצח, אני יודע. כי נראה לי רק ככה מתמודדים עם זה, אם לא נצחק, אז נבכה, זה מה שאני אומר. טוב, אבל אתה יודע מה אומרים. מה אומרים? לא נפתח את היום, ברגל ימין. זה דרך התמודדות, אין מה לעשות. כן, זה גם מחזק, כי אתה... מקליל את הסיטואציה. אתה מקליל את הסיטואציה, כאילו, לא הכל כל כך כבד ואפור ושחור ולבן, כאילו... הכל טוב, הכל צבעוני, ממשיכים בחיים. בסדר, אז אין רגל, סורת. הוא משדר רוב הזמן אופטימיות, אבל מודה, הקושי בלתי נגמר. בלילות אני, כאילו, לפעמים יש לי חלומות על עזה, נגיד. או שיש לי חלומות שיש לי שתי רגליים, ופתאום אני קם בבוקר, ואני רואה שאין לי רגל, וזה, וואלה, זה מעצבן. שלב ועמית הם לא היחידים קטועי הרגליים שהפכו את הרשת, קר פורה של סרטוני קטועים, עם הרבה הומור וגם הסברים על מצבם. מצד אחד, הרצון הוא לנרמל בציבור את חוסר השלמות. מצד שני, זה בעיקר כדי לחזק אותם. ותוך כדי אני שם לב שפתאום אני מראה דברים נורא נורא חשופים. אתה מראה צלקות בידיים, ואתה מראה את הרגל, ואתה הולך חשוף פתאום הבריכה, ויש לי בכל הגוף. ואז זה ילד בן 14 שולח ההודעה, שומע, אני לא הלכתי עם חולצה קצרה כי יש לי צלקת ביד, 8 שנים. ואני רואה אותך עכשיו, ואני הולך עם חולצה קצרה. זאת אומרת, אולי מלבד הצחוקים וכל ההסבר שאני נותן ברשתות, אולי שזה גם משהו מעבר.